פואד היקר המכובד, אף אחד לא עשה לך סיכול ממוקד. אתה לקחת שלמונים בלי חשבון, אתה דחפת לקוס תה או סתם ממון, אתה מכרת דירה בפרוטות, אתה קנית דירת חלומות. אתה קילפת בכל פינה אחוזים. אתה ארגנת קלפיות וארגזים. בקיצור ידידי, תסתכל במראה. אתה ואתה ואתה ואתה, נכון שחסכו לנו את הפזמון המוכר, כי היית עסוק ולא ידעת דבר, המזכירה, המנכ״ל, הנהג ועורך הדין, בחשו בכספים בלי דבר להבין, ואתה נבח ממש תינוק מושלם, לא יודע לשאול, צה תמים ומטומטם. ואל תנסה לילל, שוב דפקו את בגדד, כולם זאת עשו, לא הייתי לבד. כי היית תת אלוף מושל בסגן ראש הממשלה ויושב כנסת, שר ביטחון, תמ"ש, שיכון ותקשורת כולה. אבל זה לא הספיק, כי אם האוכל בא התאבון, להמשיך ולחלוב את המדינה פשוט, בלי חשבון. אז לך תנוח ושב על המרפסת, הנוף מהמם, לא, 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 לא מהכנסת. ומדירת הפאר ליד שוק הפשפשים תכתוב זיכרונות עד 120. נון ב' ותקשיב לשלי, היא אמרה קצרות, אל תחפשו שלדים, בארונות ושידות, להיות ישר, זה פשוט וגם קל, כמו לעשות דיאטה בשומרי משקל. תודה.